חדשות הלילה מתחילות. האסון בנתיבות. בן שלוש מת לאחר שנשכח במכונית. השכנים מספרים שלא הצליחו להזעיק עזרה בזמן בגלל מיסוך הקליטה בדרום. אין רשת, אין רשת, המתאימה, לא מצא קליטה. יומיים לצעדת השיבה של חמאס, ובפעם השלישית השבוע חוצים פלסטינים את הגבול. אחד המארגנים מזהיר. עוד לא יתקן القائمون על המסירה ועל هذه التخييم ضبط الموضوع بشكل يعني كامل او 100%. וזה מה שחשב ראש הממשלה בדיוק היום לפני 30 שנה. אני לא מאמין שהמלחמה עם ערבים תימשך לנצח. אני חושב שהערבים בסופו של דבר הם בני אדם. הם בני אדם, הם לא יתיחו את הראש בקיר לנצח. המדיניות של בנק ישראל משרתת אינטרסנטים. כך מגיבים במשרד האוצר של כחלון לביקורת של פלוג על תוכנית למשתכן. ויש לי איזו תחושה שמי שכתב את התגובה לא ממש קרא את הדוח לפרטיו. מיד שאול אמסטרדמסקי שקרא וגם זכה יסביר באולפן. מדרום לפריז הובאה למנוחות ניצולת השואה שנרצחה מירי קנול במעמד הנשיא מקרו. בישראל מצטרפים למחאת הקהילה היהודית שם על אנטישמיות. כדי שהיהודים בצרפת יוכלו להסתובב ולהרגיש יהודים. וגם עושים סדר. למה אתה לא עושה לי אף פעם לייקים בפייסבוק? בטח אני עושה. השרים נכנסים לאווירת החג. כמעט כשלב שלום, יא צדיק. ואני אפשר שנתפלפל היום כזית, למה אני באמצע עגלת כלים. שלום לכם. אנחנו פותחים הלילה את החדשות עם האסון בנתיבות. ילד בן שלוש מת לאחר שנשכח ברכב בעיר במשך כ3 שעות בחום הכבד. 30 מעלות בחוץ בתוך האוטו, הרבה יותר. ובמשך כל הזמן הזה שהוא בני המשפחה בבית ולא שמו לב שהילד לא שם. רק אחרי 3 שעות הם החלו לחפש אחריו ואז מצאו אותו נעול בתוך הרכב המשפחתי כשהוא מחוסר הכרה. הוא פונה לבית החולים סורוקה, שם נאלצו הרופאים לקבוע את מותו. במשטרה בודקים עם האחים הגדולים של הילד שניקו איתו את הרכב, לא שמו לב שהוא נרדם בתוכו, ושכן של משפחה ניסה להזעיק את כוחות ההצלה, כך הוא מספר בשלב מוקדם יותר, הוא סיפר לכתבנו איציק זוארץ ששיבושי קליטה באזור לא אפשרו לו להשתמש בטלפון הנייד. הילד יובא למנוחות הלילה בשעה 11. טרגדיה היום גם בתל אביב. באחד ממחסני הילדים, הגנים הצפופים של מבקשי המקלט בתל אביב, תינוק כבן שנה שהותר שם חסר הכרה, זה גן בסדורת הר ציון, דרום העיר, פונה לבית החולים וולפסון, וגם שם הרופאים נאלצו לקבוע את מותו. הגננת האחראית שם עוקבה לחקירה, וכתבנו רומלי אור מוסר שהגן הזה שבו שהה הפעוט, התינוק, הוא לוקה בתנאים ירודים, בצפיפות רבה, מה שהביא ככל הנראה, לא בפעם הראשונה, לזיהוי מאוחר של מצבו. לפי הערכות של עמותת אליפלת למען ילדי הפליטים, בשבע השנים האחרונות מתו 17 תינוקות בנסיבות דומות. הקורבן ה-18. עכשיו לכותרות הביטחוניות של היום הזה. היום שוב חדרו פלסטינים מרצועת עזה לישראל בשני אירועים נפרדים. הפעם כוחות צה"ל הגיבו בזריזות, עצרו אחד מהם והניסו שניים בחזרה לרצועת עזה. בבוקר, סמוך למעבר קרני, שני פלסטינים פגעו בציוד הנדסי של צה"ל. ובתגובה, כוח צהל תקף והשמיד שתי עמדות של חמאס. כמה שעות לאחר מכן חצה פלסטיני את גדר המערכת, סמוך לחוף זיקים, וכוחות הביטחון עצרו אותו. ועוד לפני כל זה, מוקדם יותר הבוקר, הרמטכ"ל אייזנקוט נאם בטקס חילופי המפקדים באמן, הוא דיבר על חדירת 3 הפלסטינים החמושים מעזה אתמול. הישגים רבים עומדים לצידנו, אך לאור אירועי השבוע האחרון, עלינו להביט פנימה, להפיק לקחים מתקלות תוך גישה מקצועית וצניעות. איציק זוארץ, כתבנו בדרום, מצטרף אלינו מבאר שבע, שלום, לילה טוב לך. אז הרמטכ"ל אומר שצריך להפיק לקחים מהר, אנחנו אולי נוסיף מהר יותר, כבר ביום שישי, צעדת השיבה של חמאס, אתגר גדול במיוחד למערכת הביטחון. נכון, אתגר גדול למערכת הביטחון. החמאס מתכנן להביא 10,000 שיעמדו מול גדר המערכת. עדיין לא ברור אם הם ינסו פשוט לפרוץ פנימה, אבל בהחלט אתגר גדול. ורואים כבר את ההכנות בשטח. מחר רומי, ההכנות האלה יגיעו לסיאן, הכפלת כוחות, ממש הכפלת הסדק על גדר המערכת, וגם הרבה מאוד לוחמים שיכנסו לתוך היישובים. אם חשבנו שנראה ככה בריחה,
של תושבים מהבתים שלהם, אז אנחנו לא נראה נטישה המונית של היישובים, ממש ממש לא. התושבים חזקים, התושבים יישארו בבתים שלהם, יחגגו את החג. נכון, יש בודדים שהחליטו לעשות את החג אצל המשפחה שנמצאת הרחק מעוטף עזה, אבל התושבים עסוקים בהכנות. כמובן שהצעדה הזאת יושבת טוב טוב בתודעה, והפנים כמובן ליום שישי. הנחיות נוספות לתושבים? כרגע אין שום הנחיות לתושבים, לפחות לא בשלב הזה. אני מניח שלקראת יום שישי יתקבלו הנחיות מסוימות, כמו לגלות ערנות. אני מניח שצהל יסגור את השטחים שקרובים לגדר. אני מניח שגם את החקלאים יוציאו משם. כרגע אין שום הנחיות, אבל אני מניח שנסו להפוך את השטח שבין היישובים לגדר המערכת לשטח סטרילי. הנחיות מעבר לזה לא יהיו, וכמובן חיילים, לוחמים שהתפרסו בתוך היישובים צמודי הגדר, אני חושב שזה בעיקר כדי לנסוך תחושת ביטחון בקרב התושבים. יש עוד לקחים שאפשר לומר שכבר הופקו היום מהעובדה שאנחנו סופרים עוד ועוד חדירות של פלסטינים בימים האחרונים מהרצועה לשטח ישראל? רואים משהו בשטח של הכוחות? תראי, אנחנו יכולים לראות את התגובה המהירה לשני האירועים היום. זה מה שאני יכול לראות בהפקת המסקנות, הפקת הלקחים של צה"ל. שני האירועים שקורים היום, גם במעבר קרני, שני פלסטינים שמחבלים בבמת הרמה, ציוד הנדסי שמשמש להקמת המכשול, אז צה"ל מצליח להניס אותם במהירות. וגם בזיקים, אחר הצהריים, חוצה פלסטיני, ממש מאותו אזור שראינו בסרטון את אברה מנגיסטו חוצה לצד השני לפני כמה שנים, אז ממש שם פלסטיני נכנס לתוך שטח ישראל, אבל ממש דקות אחדות לאחר מכן הוא נעצר. בצהל כמובן עורכים תחקיר על האירוע כל כך קשה אתמול, אירוע חמור שבו שלושת המחבלים פשוט צועדים על פני 11 יישובים, 20 קילומטרים. כן. ואני מקווה שההכנה תהיה טובה יותר לקראת יום שישי. בהחלט, תודה רבה. איציק, לילה טוב. בצד השני של הגבול, כאמור, מתכוננים לקראת ההפגנה הגדולה ביום שישי, מכנים זאת צעדת השיבה. 100,000 مليون هي القوة التي ستؤثر وستقلب الطاولة وستنزع هذا السلك الشائك. ראש תחום פלסטינים כאן גל ברגר מסביר שחמאס מתכנן להעמיד את הגדר בחוד המאבק הפלסטיני. הוא שוחח היום אחד ממארגני ההפגנה שהבהיר לו שהם בחמאס מקווים שהיום הזה יעבור ללא שפיכות דמים, אבל הזהיר, אנחנו מתכוונים לשלוט על הסדר, לא בטוח שנצליח. فات مشروعة يعني تخوفات من أن هذه الجماهير قد لا ينضبط بعضها هذا وارد الناس عندما يتجمهرون بأعداد ضخمة قد لا يتقن القائمون على المسيرة وعلى هذه التخييم على هذا التخييم ضبط الموضوع بشكل يعني كامل أو 100% وبالتالي إن تسرب البعض وقام بأعمال هذا يجب يعني ألا تتخذوا إسرائيل ذريعة لاستهداف المسالمين ראש הממשלה נתניהו לא השתתף היום בקבינט המדיני-ביטחוני על ההיערכות הביטחונית לימים הקרובים בגלל מחלתו, אבל בדיוק היום, לפני 30 שנה, 28 במרס 1988, הגיע נתניהו הצעיר לאולפן מוקד של יורם רונן להודיע שהוא נכנס לפוליטיקה. רגע היסטורי, הוא מעניין במיוחד היום. תראו. אני סיימתי עכשיו 6 שנים, שנתיים כציר מדיני בוושינגטון, 4 שנים כשגריר ישראל באום. אני מאמין שלאור ההתנסות המדינית הזאת בשטח הבינלאומי, יש לי מה לומר. ההתקוממות בשטחים נמשכת, לא דואכת. אין מוצא מלבד המוצא המדיני, וגם הוא לא נראה, נראה אולי רחוק מאוד. אתה רואה אור בקצה המנהרה? אני בוודאי רואה אור בקצה המנהרה. אני לא מאמין שהמלחמה עם ערבים תימשך לנצח. אני חושב שהערבים בסופו של דבר הם בני אדם. הם בני אדם, הם לא יתיחו את הראש בקיר לנצח. אבל אם הם רואים בקיעים בקיר, ואם הם רואים שחלק מהקיר נהרס, אז ודאי שימשיכו, ויסייעו להם כל העולם. לכן מה שדרוש כרגע זה לעמוד מול הדבר הזה, לעצור את הרעה, ופשוט להתלכד ולהתאחד, כדי שישראל תעבור את המכשול הזה, ואין לי ספק שיכולה לעמוד. חודשים ספורים לאחר מכן, בנימין נתניהו גם נכנס לכנסת כחבר כנסת. מק ישראל הגיש היום את הדוח השנתי שלו לשנת 2017 לנשיא המדינה ראובן ריבלין. לצד הנקודות הטובות בדוח הזה, ירידה באבטלה, צמיחה בייצוא, כולל הדוח גם ביקורת על הרפורמות של משרד האוצר, בהן גם תוכנית הדגל של השר משה כחלון.
לפי הדוח הזה, בוא נראה, רבע מזוכי מחיר למשתכן ביטלו את הזכייה. התוכנית אמנם מפחיתה את מחירי הדירות, אך מעריכה את משך ההמתנה אליהן. ועל הפחתת המיסים ששר האוצר מתכנן לאחרי פסח, אומר בנק ישראל שהיא מסוכנת למשק הישראלי משום שהיא עלולה להגדיל את הגירעון. בבנק ישראל אומרים שהעובדה שהממשלה מרחיבה את ההוצאה האזרחית ויוזמת תוכניות כמו נטו משפחה והעלאת קצבאות הנכות מצד אחד, ומצד שני מבקשת להקטין את ההכנסה באמצעות הפחתת מיסים, בעייתי. הגידול בהכנסות המדינה בשנה האחרונה, מסבירים בבנק, נבע מאירועים חד פעמים כמו האקזיט של מובילאיי, ולא בגלל מדיניות כלכלית שאפשר להתבסס עליה לטווח הארוך. במשרד האוצר מיהרו להגיב בחריפות. משרד האוצר, כך כתב משה כחלון, הצליח להוריד את מחירי הדיור לאחר 12 שנים, לא 21, להפחית מיסים ולהצמיח את הכלכלה הישראלית, למרות הקשיים והמכשולים שהערים בנק ישראל. לצערנו הרב, בנק ישראל ממשיך לנהוג במדיניות כלכלית שמשרתת בעיקר את האינטרסנטים. נגידת בנק ישראל, קרנית פלוג, מי הרע לענות? שמסרנו את הדוח לשר האוצר, שמענו דברים מאוד חיוביים, גם על הכלכלה, ואנחנו גם חושבים שסך הכל הכלכלה נמצאת במצב טוב, בזכות המדיניות, גם של האוצר וגם שלנו, וגם בזכות שיפור בכלכלה הגלובלית. ויש לי איזו תחושה שמי שכתב את התגובה לא ממש קרא את הדוח לפרטיו. לילה טוב, שאול אמסטרדמסקי. לילה טוב, רומי. טוב, אחד שקרא את הדוח, מה דעתך בסוגיה? תראי, האמת שאני לא יודע על מה יצא קצפו של שר האוצר, שהערב גם שלח, בוא נגיד, שהודיע שאחרי פסח יחל תהליך איתור לתפקיד נגיד בנק ישראל, ולא הסתיר את חוסר סביעות רצונו. ממש ראש בראש. ממש ראש בראש, אני לא יודע כל כך על מה יצא קצפו, כי הדוח קראתי, והוא נותן המון ציונים טובים לכלכלה הישראלית ולמשרד האוצר. הוא אכן מעביר ביקורת על תוכנית מחיר למשתכן, אבל האמת לא דברים שמשרד האוצר לא יודע. זאת אומרת, הוא אומר ככה, תוכנית מחיר למשתכן עדיין בחיתולים שלה, כי מעט דירות עוד נמסרו, אז הרבה זוגות צעירים עדיין קונים בשוק החופשי במחירים גבוהים. כן. דבר שני, היא פועלת בעיקר בפריפריה, בזמן שאזורי הביקוש במרכז הארץ, התוכנית לא מצליחה להיכנס אליהם, כי יש ריבוי של קרקעות פרטיות. וזה בסופו של דבר גורם גם לזוגות הצעירים לא לממש בכלל את הזכות הזאת. חלק מבטרים, כי הם מגרילים דירות שלא באמת מתאימות לעדפות שלהם, ולכן חוזרים לשוק החופשי. חלק מהזוגות פשוט מתייאשים מזמני המתנה מאוד ארוכים שיש לפעמים בתוכנית מחיר למשתכן, עד שמוצאים היתרי בנייה יכול לקחת 3-4-5 שנים. כן. לכן משרד האוצר מכיר את כל הביקורת הזאת, זה לא שהוא לא מכיר, לכן אני לא עד הסוף יודע למה משרד האוצר כל כך התרגז היום, והגיב שהוא הצליח להוריד את מחירי הדיור למרות בנק ישראל, ולמרות שבנק ישראל מקדם את האינטרסנטים, לא זוכר מתי פעם אחרונה הייתה תגובה כל כך אלימה מצידו. כן, וגם כחלון עצמו, כשהוא מול המצלמות, שומר על הבייבי הזה של מחיר למשתכן, הנה קטע שלו מנובמבר 2017. אף אחד לא יבטל את פרויקט מחיר למשתכן, כי הבלוף הזה, שיזמים לוקחים את המשאב של המדינה, את המשאב שלכם, זה לא קולה ולא איזה מוצר שאני יכול לייצר, אין יותר. כל קרקע שנלקחה לא חוזרת יותר. והדבר הזה נפסק, ולעולם אני אומר לכם, גם הילדים והנכדים שלכם ירכשו דירות במסגרת של המחיר למשתכן. גם הילדים והנכדים שלנו, שאול? כן, לא בטוח. לא בגלל שזו תוכנית כל כך גרועה בהכרח, אלא משום ש... כששרי אוצר מתחלפים, הם נוטים, את יודעת, לשנות תוכניות, כי לא בא להם שהשר הקודם עוד ימשיך לגזור את הקרדיט גם אחריהם. וגם לא ברור שהילדים שלך, בתור זוכה מחיר למשתכן, למי שלא מעודכן ולא עוקב אחרי הפודקאסט חיות כיס וחלומות גדרה, גם הילדים שלך עוד לא בטוח שבאמת יעברו לגור בדירת מחיר למשתכן בגדרה, נכון? זה עדיין לא נסגר הסיפור הזה. אנחנו זכינו, השתתפנו בהגרלה הגדולה שנערכה ביוני, קיבלנו הודעה באוגוסט שזכינו בזכות לדירה בגדרה. אני לא גר בגדרה וגם לא באזור, מעולם לא הייתי בגדרה לפני הדבר הזה. והנה אתה מודה מתוך הפודקאסט בעובדה שמה, בקושי מצאת את גדרה בווייז? משהו כזה. בוא נשמע. אתה יודע איפה זה גדרה? אני יודע איפה זה גדרה, ומאז אפילו הייתי כמה פעמים בגדרה, בשביל לראות בעיניים. הסיפור האישי שלך, שלא הכרתי אותו קודם, כן, אז אני חושב שהוא די טיפוסי לתוכנית הזאת. אז זה ברור שמבחינתך אתה קונה את הדירה הזאת ב-300,000 שקל הנחה, אבל היא לא באמת שווה לך 300,000 שקל, שווה לך הרבה פחות.
היא שווה לך כל כך הרבה פחות, שאתה באמת עדיין לא בטוח אם אתה הולך על זה, נכון? נכון, והיום, ממש היום קיבלנו אס-אמס שמזמינים אותנו כבר לכנס הזה שהקבלן עורך זמן קצר אחרי הפסח, ושבועיים אחר כך אני כבר אצטרך להחליט אם אני בוחר דירה ואם כן איזה, ואני חושב שזה קצת מאפיין את מחיר למשתכן. שוב, אני לא רוצה להיות כפוי טובה, את יודעת, המדינה באמת נותנת לי פה איזושהי הנחה של כמה מאות אלפי שקלים, אבל מצד שני, זו לא בדיוק הדירה שהייתי רוצה לקנות, זה לא בדיוק במקום שבו הייתי רוצה לקנות. אני משפחה, אני חברים שם, אין לי שום דבר נגד גדר, אבל אין לי גם שום דבר בעד גדר, אז זה לא קשור בשום צורה למהלך החיים שלי, והרבה זוגות צעירים מתמודדים עם הדילמה הזאת. שאול אמסטרדמסקי, תודה רבה. תודה רבה. עכשיו לרצח ניצולת השואה בפריז. נשיא צרפת עמנואל מקרון השתתף אחר הצהריים בהלווייתה של מירי קנול, בת 85. ומאוחר יותר, אלפי מפגינים, ובהם גם עוד אישים פוליטיים בכירים, כמו מרין לפן, וגם מנהיג השמאל הקיצוני, מלנשון, צעדו הערב בתהלוכה שקטה לזכרה של קנול, ונגד האנטישמיות בסדרה שליד ביתה שם נדקרה ונשרפה באכזריות. שליחנו לצרפת, גדעון קוץ, היה שם הערב. ההפגנה הזאת, שהייתה אמורה להיות שלווה, נפתחה דווקא בצעקות ובדחיפות, כשהגיע לכאן מנהיג השמאל הקיצוני, ז'אן-ליק מלנשון, יחד עם מנהיגת הימין הקיצוני, מרין לפן, דווקא אותה קיבלו ועליו צעקו, ישראל תחיה, תסתלק מכאן, בגלל המדיניות האנטי-ציונית שלו. אחרי שהוא הלך, ההפגנה יצאה לדרך. הנהגת הארגונים היהודים לא רצתה שתגיע לכאן נציגות של המפלגות הקיצוניות, אבל דניאל, בנה של הנרצחת, אמר שהוא מקבל כל אחד שיש לו אימא. ואכן, זה מעניין שפתאום כולם רוצים להשתתף בהפגנה נגד האנטישמיות, לאחר שבאירועים קודמים איש לא יצא לרחוב. המצעד הזה, המצעד השקט עכשיו, נועד אולי לסמן נקודה חדשה בטיפולה של צרפת באנטישמיות. תודה רבה. לגדעון קוץ, גם בארץ הביעו היום סולידריות עם הקהילה היהודית בצרפת. היום התקיימה בכיכר פריז שבירושלים עצרת לזכרה של מירי קנול. עשרות עולים מצרפת קראו לממשלת צרפת ולנשיא מקרון להתעורר. אנחנו כשבועים לפני יום השואה, ואנחנו צריכים עוד פעם לעמוד ולשאול את הלמה הזה, למה זה קורה, ולמה זה קורה בצרפת. ואנחנו גם מבקשים מממשלת צרפת ומנשיא צרפת, מאימנואל מקרון, לעשות מעשים כדי שהיהודים בצרפת יוכלו להסתובב ולהרגיש יהודים ולחיות כיהודים. בעוד קצת יותר מחודש צפויה להתקיים הפסגה ההיסטורית בין נשיא ארצות הברית טראמפ למנהיג קוריאה הצפונית קים ג'ונג און, והנשיא האמריקני ממשיך לצייץ אופטימיות זהירה. במשך שנים ותחת ממשלים רבים כולם אמרו ששלום ופירוק מנשק גרעיני של חצי האי קוריאני אינם אפשריים. כעת ישנו סיכוי שקים ג'ונג און יעשה את הדבר הנכון עבור עמו ועבור האנושות. בינתיים, למרבה הצער, חייבים להפעיל עיצומים מרביים ולחץ בכל מחיר. כך טראמפ, זה הציטוט שלו. אותם עיצומים ולחץ שטראמפ התייחס אליהם קיבלו היום חיזוק רציני דווקא מאחד מגופי התקשורת שסנועים עליו, הניו יורק טיימס. שם דיווחו על התקדמות בתוכנית הגרעין של קים. אחר הצהריים פרסם העיתון את תמונת הלוויין, שעוד מעט נוכל לראות מסוף חודש פברואר, בה נראה כור מים קלים במתחם גרעיני בשם יונג ביון, צפונית לבירה פיונג יאנג. בדיווח מצוין שעל פי התמונה הזאת נראה שהכור יחל בקרוב להיכנס לפעילות מלאה. הערובה הזו בצד ימין, הערובה המעשנת, היא הראיה לכך שהניסויים בכור הזה כבר החלו. הקוריאנים טוענים שמדובר במתקן לייצור חשמל למטרות אזרחיות, אבל מומחים מזהירים שניתן לייצר בעזרתו פלוטוניום, יסוד עיקרי במרוץ החימוש הגרעיני. במקביל לקידום תוכנית הגרעין שלו, קים ממשיך להדק את יחסי החוץ. בקוריאה הצפונית אישרו את ביקור המנהיג העליון בסין, וגם חשפו קטע מהאיגרת ששלח לנשיא סין. אונל 우리는 전례 없이 격변하고 있는 조선반도의 새로운 정세 속에서 위대한 조종 친손의 오랜 역사적 전통과 혁명적 의리를 변함없이 지키며 조종 두 나라 관계를 대를 이어 훌륭히 계승 발전시켜 나갈 일념을 안고 중화인민공화국을 전격적으로 방문하였습니다.
במהלך הביקור נפגש המנהיג הצפון קוריאני עם נשיא סין שי בבייג'ין, פעם ראשונה שהוא נפגש עם ראש מדינה זרה מאז שירש את אביו בשלטון לפני כשש שנים. על פי הדיווחים משם, קים אמר לנשיא הסיני שהוא פתוח לדיאלוג עם ארצות הברית ומחויב לנושא הפירוק הגרעיני של חצי האי. דוקטור איל קוואנג סונג, הוא חוקר יחסים בינלאומיים מקוריאה הדרומית, חושב שהמפתח נמצא בידיים של טראמפ, ודוב גילהר שוחח איתו כאן בתוכנית ערב ערב. ארצות הברית יבטיח לשליט קין שארצות הברית לא לתקוף, גם לא מאיימת את המשטר שלו. אני חושב שזה תשובה חיובית, זה תשובה מספיקה שבסיס של השליט של הצפון קוריאה הוא יכול לבטל את הנשק. אני חושב שזה המפתח. מניין העברית אתם שואלים? טוב. גם אנחנו שאלנו, מסתבר שהדוקטור למד באוניברסיטה העברית וגם באוניברסיטת תל אביב. הללויה, הקרב בין חברת הכנסת סתיו שפיר לשרה מירי רגב בנוגע להשתתפות רגב ומנכ"ל משרד התרבות יוסי שרבי בקליפ הרשמי של חגיגות ה-70 לישראל הוכרע. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה הודיע שאינה מוצאת פסול בהופעתה של רגב באותו קליפ שבו שרות גלי עטרי ועדן בן זקן את הללויה. שלשום שפיר דרשה להסיר ממנו את הקטעים שבהם נראים רגב ושרעבי. בהחלטה נכתב בין השאר שצילומי הסרטון היו פתוחים לציבור הרחב, ההופעה של שרת התרבות ומנכ"ל המשרד נמשכה שניות בודדות. לא כלל תוכן מטעמם או כל תוכן פוליטי, והובהר שהסרטון עלה לרשתות החברתיות ללא עלות, בלי שקודם באופן ממומן, מה שנקרא, באופן שאינו סותר את הנחיית היועץ. והיה כבר מי ששפה, רגב הופיע בקליפ, עדיין הופיע בקליפ הזה, 5 שניות בדיוק. שרת התרבות שמחה כמובן מההחלטה, היא פרסמה בחשבון הפייסבוק של העקיצה לשפיר, ברוח החג. סתיו שפיר, את ושכמותך, תאכלו את הכובע, חמוצים ומרורים שכמותכם. חמוצים המשודרגים. פרט להחלטה בעניין של רגב, ענתה המשנה ליועץ המשפטי לבקשתה של שפיר לחשיפת עלות הפקת הקליפ, 350,000 שקלים. זו העלות, סתיו שפיר זו אמת. מירי רגב עושה לעצמה קמפיין פוליטי על חשבון משלם המיסים ומפגינה אפס ממלכתיות אפילו באירועי יום העצמאות. עקב הפנייה שלי נחשף כי כבר הושקעו 350 אלף שקלים מכספי הציבור בהפקת סרטון אחד ויחיד שבו משתתפת השרה, ובחודשים הקרובים נגלה מה עוד היא עשתה ב100 מיליון שקלים שהופקרו בידיה. אבל הפוליטיקה הישראלית סיפקה לנו היום גם לא מעט חיוכים. שרת המשפטים איילת שקד ושר החינוך נפתלי בנט הפגינו ולא בפעם הראשונה שרון משחק יוצא דופן. אני רוצה להזמין מורת נבוכים וגננת ביישנים, הצדקת אסתי. כמעט כשלב שלום, יא צדיק. רובן, אם אפשר, שנתפלפל היום כזית, למה אני באמצע עגלת כלים. אך, רובן, מזכירה לך כי ביום ד' היה לי דד בחשיכה עם אבוי חיוור, כולי עדיין באורו. ואני מזגתי לו 4 כוסות יין עד שנתקף מנץ' ואכל בשוגה גם קלמרי. אסתי, הוא אכל בגללך קלמרי? מקווה ש6 שופטים של עליון ישפטוני למצקת זכות. השופטים שמינית לא יעזרו לך, אסתי. את שבר פה אמון בסיסי עם בוני העולם. כן, לא הצליחו להימנע כמובן מקצת אקטואליה והקיצות פוליטיות. שני השרים מהבית היהודי הוכיחו שוב שהם יודעים מצוין לנצל את הרשתות החברתיות, והסרטון הזה לכבוד חג הפסח, כמעט כשלאפ שלום, שמבוסס על המערכונים של רובן ואסתי מרץ נהדרת, בהחלט יכול לגרום לליאת הרלב ורן זרחוביץ' להתחיל לחשוש. יאללה, שתזכי לנרות. ישועות רכות, רובן. ביצים קשות. שישן נעליך. שיפריש חלותייך. שישלח את חמך. שישפוך חמותך. שיקרב משיכה. שיבחרו שופטייך. שיקטין כיתותיך. שיסדיר יישובייך. שיקצר חופשותיך. שינשח לשון רע. דזבין אבא. בתרי זוזי. לא רק בבית היהודי, גם שר הביטחון ליברמן העלה ברכה לחג, יחד עם הקומיקאי חן מזרחי. יצא לך לראות את הסרטון החדש של איך מתפרחים ללשכה? כן. אם אתה רואה את הסטורי שלי, אתה בוכה. ראיתי, ראיתי. למה אתה לא עושה לי אף פעם לייקים בפייסבוק? בטח אני עושה. הלו. מה? זה הטלפון שלך? חייתי בשקר? חן, לשר הביטחון אסור שיהיה פלאפון חכם. אתה לא רוצה שידעו איפה נתקוף הלילה. אני רץ לישיבה. כך שחק בינתיים בסנייק. ביי, חג שמח. רגע, איזה שלב אתה?
בוא נדבר על פייסבוק. אחרי כמעט שבועיים של משבר אמון עם הגולשים, הרשת החברתית מציגה היום את הפתרון שלה, נכון לעכשיו, לשיפור השמירה על הפרטיות, וגם הודיעה על דחיית השקת הרמקול החדש שלה, שהיה צפוי להתאפס בעידן הזה כמכשיר מרגל, אולי יותר מאשר משהו שעוזר לשיפור איכות החיים, כמו המתחרות גוגל ואמזון. עמיחי שטיין, כתב טכנולוגיה, לילה טוב לך. לילה טוב. אז קודם כל, מה השדרוג של פייסבוק? אז כן, כמו שאמרת, שבועיים אחרי החשיפה של פרשת קיימברידג' אנליטיקה, ושבועיים וחצי לפני העדות של מרק צוקרברג, בעצם פייסבוק מרוץ נגד הזמן למען ייצור יחסי ציבור טובים. אז היא מודיעה לנו היום על שורה של החלטות, שינוי בכל הנוגע להגדרות הפרטיות, רק צריך להדגיש, זה לא הגדרות פרטיות חדשות שלא היו בעבר, אלא יותר, הם הופכו אותם בעצם ליותר נגישות בעבור הקהל. אז בואו בעצם נדבר, הגדרות נועדו לדוגמה לאפשר למשתמש להפוך את המידע למאובטח הרבה יותר, ההגדרות יאפשרו מעט לקבוע, המשתמש יוכל לקבוע למי יש נגישות למידע, הוא יוכל להחליט מה הפרסומות שיוצגו בפניו, איזה מפרסמים הוא לא יראה, ואולי הכותרת המרכזית, הוא יוכל לעקוב אחרי המידע שהוא עצמו פרסם, שהמשתמש פרסם, ואפילו למחוק חלק ממנו. רגע, זה מספיק? זהו. יש כמה סעיפים בעצם שאין עליהם תשובה בסיפור הזה. קודם כל, עדיין גם המידע שאני מפרסם יהיה גלוי לעיניהם של המפרסמים. כלומר, פייסבוק לא אומרים, רגע, אנחנו עוצרים את הכל, לא מאפשרים לאף אחד להציץ בחשבון שלך, כן. אלא החשבון עדיין ימשיך להיות לכאורה פתוח, מה שתאפשר שיהיה פתוח, אבל בינינו, כמה מאיתנו כל כך טכנולוגים שנתחיל לשחק בכל ההגדרות האלה, ובאמת לקבוע מה יראו ומה לא יראו. והשאלה השנייה יותר בעייתית, מה עם וואטסאפ ואינסטגרם? כלומר, זה נהדר שכולנו מתמקדים בפייסבוק, אבל לפייסבוק יש עוד שתי חברות שאנחנו וואטסאפ, אנחנו מדברים על 1.5 מיליארד משתמשים, בכלל לא דיברנו על זה. כנראה שמרצונם הטוב באמת שום דבר לא יקרה, וצריך להמתין להתערבות של הרגולציה בממלכת צוקרברג, ואתה מזכיר לנו היום שיש גם מי שמשתמש בנתונים האלה של פייסבוק, לא בהכרח למטרות רעות, אפילו לטובתנו, מעניין מה יעשו הגופים האלה, גופים ממשלתיים, עכשיו כשהמידע ברשת אכן יופחת, או לפחות יותר בשליטה של הגולשים. אבל עדיין בצורה מסוימת גלו לעין, אז אנחנו בעצם מדברים על הנושא, הוא נקרא בהגדרה, באנגלית נקרא פריקריים, או בעברית מניעת פשע. זה מעין תוכנות, או כל מיני חברות שפיתחו תוכנות שמבוססות על בינה מלאכותית, אלגוריתמים, ובין היתר הם סורקים את חשבון הפייסבוק של האנשים, ויודעים בעצם לנתח מיהו פוטנציאלי מבחינת נזק. כלומר, מי האדם שעלול לעשות פשע, אגב, שים לב לנתון, בארצות הברית, דוגמה, 80% מרשויות החוק, מהמשטרות בארצות הברית, משתמשות בתוכנת כזו או אחרת, שאמורה לחזות מי יהיה פושע, בין היתר, בזכות אותו מידע שאנחנו כתבנו בפייסבוק, פוסטים, מילות מפתח. טוב, בשלב הזה רצינו להיזכר בתום קרוז בסרט של סטיבן ספילברג, דוח מיוחל, ואני לא בטוחה שיש לנו זמן לזה, אז בואו נתקדם הלאה. יש חברות, זה לא מדע בינוני, יש באמת חברות שעושות את זה עכשיו במציאות. נכון, אחת החברות המרכזיות זה בעצם חברה שנקראת פלנטיר, נקראת החברה הסודית בעולם עד כדי כך. בואו נשמע קודם כל את המנכ״ל מנסה להסביר בצורה מאוד עדינה ויפה מה הם עושים. People know us. And they know we're used for targeting for and for data protection. And so people know our work in the context of the special forces, so finding bad people, integrating the data, allowing special operators to use the data in the field on their laptops to continue their mission. טוב, הביקורת על החברות האלה די ברורה מאליה, הרי אנחנו מדברים על מניעת פשע, זה אומר מעצר של פושעים שעוד לא ביצעו את הפשע בכלל. על בסיס פוסטים או אמירות שנאמרו בין היתר ברשתות החברתיות. אגב, פלנטיר, הסיפור המעניין שאתמול נחשף, שהיא עובדת עם חברת קיימברידג' אנליטיקה. אותה חברה שמנתחת נתונים בפייסבוק, כלומר לכאורה שני גופים שעוקבים אחרי מידע משתתפים אחד עם השני. אבל הבעייתיות באמת בחומרים האלה שעוקבים אחרינו, כלומר שיכולים לפעמים על פי, קודם כל על פי צבע אור. יש המון דיבורים על כך שעל פי צבע אור מסוים מעניקים לך ניקוד שלילי. כלומר, התוכנות האלה יוצרות על פי בסיס הפרופיל בפייסבוק, יוצרות לך ניקוד. אז יש דיבור על כך שלדומה עם הצבע העור שלך שחור, או את נראית היספנית, הניקוד יהיה יותר גבוה כלפי השלילי. מדברים על כך שאם כתבת משפטים או מילות מפתח, זה גם ידרג אותך ברמה בעייתית. יש אישה לדומה שכתבת המילה רייג' בכלל משחק קלפים, היא דורגה באופן שלילי מאוד נמוך כפוטנציאלית לביצוע שאמורה לבצע פשע פוטנציאלי. אנחנו מכירים את זה כאן מישראל אגב, המשרד לביטחון פנים, המשטרה משתמשים הרבה לחפש מחפלים מתאבדים על פי פוסטים שהם כותבים, אבל צריך להגיד, לא כל פוסט שכתבת, לא כל מילה שכתבת בהכרח אומר שתבצע את המעשה, או להגדיר בן אדם אוטומטית כפושע, והתוכנות האלה הופכות להיות יותר ויותר פופולריות בעולם, ומי שמשתמש בהם זה הרשויות, מי שאמור לכאורה להגביל את השימוש בהם.
טוב. מערב לערב אני מבינה שאולי צריך להתנתק עצמאית מהרשת. תודה רבה, עמיחי. לא, טוב. בוא נפתח ימנים, מיום למחר, מה צפוי לנו ביממה הקרובה, זה לוח האירועים המעודכן. מחר, ב-10 בבוקר, הכרעת דין במשפט השוחד בנמל אשדוד, שנתיים לאחר שהוגשו כתבי האישום נגד יושב ראש ועד העובדים לשעבר, אלון חסן, ומנכ"ל הנמל לשעבר, שוקי סגיס. ב-2 בצהריים, באלעד, יחתם הסכם גג בהשתתפות שר האוצר כחלון, שר הבינוי והשיכון גלנט וראש הממשלה נתניהו, אם הוא ירגיש כמובן מספיק טוב. על פי ההסכם, יתווספו 20,000 דירות לעיר, מספר התושבים, עשוי להיות מוכפל. ב7:30 בערב, באברהם בר בתל אביב, אירוע לילה שחור, מוזיקאים אפריקנים מופיעים במחאה על גירוש מבקשי המקלט. ומחר, הערב שלפני ליל הסדר, יעשו המוני בית ישראל בדיקת החמץ המסורתית, לקראת ביעור החמץ בבוקר של המחורת. בהצלחה לכולם בניקיונות, מה בגזרת מזג האוויר? מיד. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים, קונים ב... עלה לגשם לפרקים ברוב הארץ, מחר התקררות ניכרת, ינשבו רוחות חזקות, ייתכן גשם בצפון ובמרכז, בשישי ערב אחד, קריר, אבל הגשם יחלש עד הצהריים, משבת נרגיש שוב התחממות הדרגתית, בשני שוב כבר חם מאוד. התחזית משודרת בחסות. מגוון של מוצרים, מגוון של מותגים, קונים בעולם. סיימנו את חלקנו ביום שלכם, ניפגש כאן גם אחר ב-10:30. אתם מוזמנים להגיב על הכל בעמוד הפייסבוק של התוכנית. חפשו רומי נוימק בעברית, נקרא הכל ונגיב בשעות מאתגרות. התוכניות שלנו זמינות באתר כאן, כאן אורגאל, באפליקציית כאן, ביוטיוב. אפשר להתעדכן עם כאן חדשות גם בטלגרם. עכשיו קרפול קריוקי, לילה טוב.